היי לכולם, היום אני אראה לכם איך לעשות מהתמונה הזאת, בעצם PSD וגם בייס. אז שמתי את התמונה, ומה שעשיתי היה בעצם להקטין אותה עם Ctrl Alt I, לגודל של רוחב 400 פיקסלים, כי זה הרוחב שאני בדרך כלל משתמשת בו, ומחקתי אזורים מיותרים, שכפלתי את השכבה, עשיתי Ctrl Shift L, Ctrl Shift Alt L, Ctrl Shift B, והורדתי את התמונות של זה במידת הצורך. יש לי כבר מדריך לבייסים, אני פשוט מעבירה את זה כי זה סוג של המדריך המלא ל-PSD. עשיתי את הטשטוש חידוד שאני תמיד אוהבת לעשות. שוב, זה הכל במדריכים שיש לי כבר, אז אם משהו לא מובן, זה כנראה יהיה גם בסרטונים קודמים בערוץ. ומה שעשיתי היה בעצם להתחיל עם ה-PSD. PSD זה לא משהו שקשה לעשות, אני נורא אוהבת לעשות את זה למרות שלא יוצא לי כבר כל כך. אני תמיד מתחילה עם גרדיאנט מאפ, זה גם לא, זה לא חייב להיות עם גרדיאנט שהוא נורא מיוחד או משהו כזה, אני לוקחת מהגרדיאנטים שנמצאים שם ואני פשוט עובדת איתם. אני אוהבת נורא, כשאני מבחינה PSD, נורא להוריד ולהעלות את הדימויות ופילים, יותר את הפיל, יותר את המילוי מאת האטימות, כי זה נורא נוח וזה נורא משנה את ה-PSD ועושה אותו מיוחד. פה רציתי שכן תהיה נגיעה קטנה של צהוב בגלל השיער שהוא בלונדיני, אבל לא רציתי שזה יהיה על האור. אז שיחקתי נורא עם הסלקטיב קולור, כל PSD ומה שאתם רוצים ממנו, אבל רציתי שיהיה נורא אדום ושתהיה פה נגיעה של צהוב, כדי שבאמת תהיה הרמוניה בין הצבעים. ועשיתי אותו האמת גם קצת כחול, קצת לבן. שוב, כל PSD יוצא, אני אף פעם לא מתכננת PSD'ים, זה היה פשוט בשביל המדריך, לשם המדריך. האמת שאני נורא אהבתי אותו, אני לא יודעת כמה הוא שימושי, אבל נורא אהבתי אותו. ואם אני אוכל להמליץ על משהו, אם אתם רוצים גיף שהוא קצת יותר כאב, באטימות קצת יותר גבוהה, ללכת לסלקטיב קולור, לצבעים הניטרליים ולצבעים השחורים, פשוט להעלות את זה לפלוסים, את ה... חלק האחרון, את השורה האחרונה של הבלק, זה תמיד עוזר ונותן הופך אחר ל-PSD. ברוב ה-PSD'ים אני עושה כמו שאני עושה פה, אני פשוט משחקת עם כל מיני דברים שונים. לפעמים אני הולכת ל-Hue Saturation, לפעמים אני רק בסלקטיב קולור, רק בקולור בלנס, רק באקספוז'ר, בכלל בלי קרבס, זה כאילו... באמת תנסו לגלות כמה שיותר את ה... את המקום של האפקטים, כי זה מה שעושה את ה-PSD. אתם יכולים שהוא יהיה צהוב לגמרי, אתם יכולים שהוא יהיה לבן לגמרי, אתם יכולים גם לעשות PSD שהוא שחור לבן אם אתם רוצים. אבל שוב, להחלטתכם. וגם אם מישהו אומר לכם, ה-PSD לא שימושי או דברים כאלה, אם אתם אוהבים אותו זה מה שחשוב, אתם, כאילו, אף אחד אחר לא חייב להשתמש. אז גם קחו את זה לתשומת לבכם, הרגשתי צורך להגיד את זה. הוספתי בהירות, הורדתי את הקונטרסט שזה ה... אפשר להגיד ניגודיות בתמונה, ואפשר לראות שיצא לי קצת אדמדם, קצת צהבב, לא בדיוק כמו שרציתי, אז החלטתי לעשות משהו שאני עושה הרבה ב-PSD'ים לאחרונה, וזה ממש מוסיף כשאני שמה את ה-PSD'ים הלוגויים. הוספתי gradient fill של רק שחור, ולמעלה זה שקוף, ואז שמתי את זה על color, שזה בעצם שחור לבן, אבל הורדתי את ה-gradient למטה. אז לא באמת רואים את זה, וכשמורדים את האטימות גם לא באמת שמים לב לזה, עד ששמים את זה על תמונות נורא נורא צבעוניות. וזה ממש מגניב. אתם יכולים לראות במדריך שלי ללוגו, השני שיש בפוסט הזה. לא ללוגו מהדביאנטארט, ללוגו השני, מהבקשות הקודמות, ש-PSD כזה ממש מוסיף, וממש רואים את זה על הלוגו עצמו. אני ממליצה לכם גם בכל האפקטים האלה לחקור את האפשרויות. נגיד בקרבס אתם לא חייבים להישאר על RGB. בסלקטיב קולר אתם לא חייבים להישאר על האדום או על הניוטרלס, אתם גם יכולים לשים כחול וירוק. אני תמיד מוסיפה דברים לטאצ' האחרון, בעיקר קולור בלנס כדי באמת לאזן את כל הצבעים בסוף. כמו שפה נגיד הוספתי כחול כי הרגשתי שזה קצת חסר צבע, אז הוספתי כחול בהיילייטס, סליחה בשדווז. במיטונס, בגוונים הביניים, הוספתי צהוב, אבל שוב, בהיילייט הוספתי כחול, אז זה ממש עזר. הרבה פעמים אני אוהבת לסגור עם גרדיאנט מאפ שני של שחור לבן, זה נראה ממש טוב, ואפשר לראות את ההבדל. מקווה שהמדריך היה מובן, ושהספקתם להבין את הכל, כי זה באמת עניין של משחק,
כאילו אתם לא חייבים לחכות את ה-PSD הזה, כי הוא כנראה גם יהיה לו הורדה מתישהו, אבל אתם יכולים להכין אחד משלכם. מקווה שאהבתם ואני אשמח לראות תוצאות.